היי לכם. קיבלתי בשבועות האחרונים פניות לגבי הקורס הדיגיטלי, אם אפשר אולי רק לרכוש אותו, כי אין לכם אפשרות להשתתף במפגשי הלייב, ואתם רוצים בכל זאת לעשות איזשהו צעד ראשון בתהליך, והחלטתי שוואלה, חשוב שתתחילו, ולכן ל-48 שעות הקרובות תהיה אפשרות להתחיל את המהלך ואת המסע רק עם הקורס הדיגיטלי, שייתן את כל החומרים של תנאים של חיבה, של המודל, יעזור לנו לעשות סוויץ' במחשבה. אחר כך תוכלו להצטרף לתוכנית המלאה ולהעמיק את השינוי הזה שאתם רוצים לעשות ביחסים עם הילדים הבוגרים שלכם, ומבחינתי עדיף להתחיל מאשר לחכות. אז קדימה, נצלו את ההזדמנות הזאת, בואו, ואני מקווה שבהמשך ניפגש בתוכנית המלאה. לחצו על הקישור כאן למטה ובואו.